הגעתי, הלוחם בדרכים הגיע. חוסל, מספר 1. זה הוא אחר. משום מה מכנים אותו לוד. סחטן, אחי, סחטן, שחקת אותה. שחקת אותה. אחי, שחקת אותה. אחי, סחטן. נתי פה מנסה לאכול פה איזה סלע. לא סגור על זה בכלל, אבל הוא מנסה לאכול פה איזה סלע. כן, סך הכל. כן. אתה חייב, אחי, כמה זה עולה הדבר הזה? 7-8 אלף שקל. בוא, עזוב, עדיף להתאמץ 4 פעמים, מה אתה גנוב? עכשיו הוצאתי עליה, עכשיו הוצאתי 8 אלף שקל. על מה, אחי? סרט אחורי. אחי, מדהים, מדהים, פעם ראשונה. אבל אחי, קלטו את הסלעים, למה אתה מדבר איתם ומצלם? אחי, ברור, מה נראה לך? יש לי דיבור פה איתם.